דבר. תעלה נושא. אני אומר, כאילו, עכשיו אני ארוך, לא משנה, עולה, לא משנה מה אני נמצא, ופתאום בן אדם, אתה יודע, מרגיש דבר. בוא נדבר על משהו אמיתי. אמיתי, אמיתי. בסדר, בסדר. חרדה, שאופילו נפיקות לב, או שאתה לא יכול לנשום, אתה יודע, רק כל דבר שלך מעזיר, כל מיני דברים. אתה כאילו בושר דבר, אתה נלחץ, אתה לא יכול להגיד, אני לא יכול להגיד לעצמי רגע, רגע, אני לא יכול לעצור את עצמי דיד רגע, רגע. לא מסוגל, איך אני מסוגל את הדבר כזה? עכשיו תלמד. מה אמרת? אמרת, אני לא יכול, ואחר כך אמרת, איך אני יכול, איך אני יכול? נכון? נכון עובדתית, נכון שזה מה שקרה. קודם כל אמרת, אני לא יכול, אחר כך אמרת, למה, איך אני יכול? נכון. זאת אומרת, שאתה לא בטוח אם אתה יכול או לא. נכון. אז קודם כל, אל תגיד, אני לא יכול. שלב א' בפשע, זה לשקר, להגיד, אני לא יכול. זהו. האם אתה בטוח שאתה לא יכול? אני בטוח שאני לא יכול. אז אין פתרון. מה שמוד אין פתרון? אם אתה אומר אני בטוח שאני יכול לפתור את הבעיה, איך אני יודע לפתור? אתה לא רוצה לפתור? אני מסביר לך, רגע, לא, די, די, לא, זה לא ככה, זה ככה. תקשיב, מה זה מסובך? אתה בן אדם, יפה, אתה יודע הכל? לא יודע. יפה. עכשיו, האם אתה חושב שמישהו שלא יודע הכל יכול להגיד בביטחון שאין פתרון? אם אתה לא יודע הכל, זה הגיוני שתגיד, אני אומר לכם אין פתרון. אולי יש ואתה לא יודע. יכול להיות? יכול. אז אל תגיד, אני לא יכול. תגיד, אני לא יודע איך. תגיד, תספר לי איך. אל תגיד, אני לא יכול. כי הוא לא יכול, זה כאילו, תקשיב, אין פתרון. מה הפנת תסביר? זה לא, אבל זה קריטי. אם אתה פשוט בטוח שאין לי... כאילו אני אומר לך שאני לא יכול, זאת אומרת אני כבר מפה חוסן את עצמי, כאילו... נכון, כאילו גם... כאילו מראש אני לא יכול בזה... זה כמו שמישהו אומר, תראה, אני לא יכול ללכת... זה המצב. כמו שאתה אומר, אני לא יכול... אם אני אומר, אני לא יודע, אולי יש דרך, אז אני... לא, אבל עצם זה שהוא אמר, הוא ספר את עצמו ממש שנייה אחרי. למה? כי אמרת, אני לא בטוח לא יכול, ואז אמרת, מה זה לא יכול, זאת אומרת, כאילו... כי זה רק אמר שיש לך אפילו מילימטר של ספק שזה כן אפשרי. אתה יודע, בסדר, הסכמנו, הסכמנו. תראה, אתה... זה לא שלא תקרא לזה, בתת מותה, אתה... אם היית אומר שאני לא יכול באופן... דרסטי, כאילו... מושלם, מוחלט, אז רגע מחפש סוג ביטחון. תראה, אם שופכים עליך בטון, אתה מתחת, אתה מסיים לך, שופכים בטון. מה אתה עושה? אני מנסה לצאת. אם אתה לא מצליח, מה אתה אומר? אי אפשר. זהו. כי אתה בטוח שאתה לא יכול. או אני לא בטוח. כי, אבל אם היית בטוח שאתה לא יכול, אז לא היית מנסה לצאת. אז גם אם לא הייתי בטוח, אז אולי זה גם היה לא מלך, כי הייתי כאילו... לפי מה ש... לא, אני... תאמין על מה אני מתכוון? בוא נחזור לנקודת ההתחלה. אתה בהתחלה שאלת אותי שאלה מאוד בסיסית. אמרת לי, כשאני אומר לחפש את האמת, למה אני מתכוון, נכון? נכון. לזה. לדברים הקטנים. אל תגיד דבר שהוא לא נכון. אל תגיד, אני לא יכול. זה לא אמת. זהו, זהו, הדברים הקטנים האלה יפתחו לך את העיניים, אתה פתאום דרך בעבין. זה, אלה. התאוריות הקטנות האלה, שביום יום, שקורה משהו, ואתה אומר, אין אפשרות. מה אין אפשרות? מה אתה זה אין אפשרות? אולי יש אפשרות, אתה לא יודע. הביטחון העצמי המופרז הזה, אתה סובל על בעיית ביטחון עצמי מופרז. יש לך יותר מדי ביטחון עצמי. אבל, אני אומר לך גם במה. אבל ביטחון עצמי... אבל ביטחון עצמי שהוא גם לא נכון. מה זאת אומרת? אתה שיש לך איזה בעיות לפעמים ביום יום, אתה בטוח שאין פתרון. לביטחון עצמי מופרז. אני מחפש, אבל אני חושב ש... יפה. אתה צריך להיות מפוקס. זה שאני לא יודע שאין, זה אומר שאני עכשיו לא יודע שאין. זה לא אומר שאין, וזה לא אומר שאני לא יכול לדעת שיש. זה אומר שאני עכשיו לא יודע שיש. בוא נגיד שחשבתי ככה, מה זה עזר לי? מה זה עזר? שאם יש, אתה יכול אולי לגלות אותו. אם אתה אומר, אני אגיד לך דוגמה, נגיד שאתה יוצא, נגיד שאתה הולך נגיד להכיר מישהי, דוגמה. אם אתה אומר, אני בשום פנים אופן לא רוצה להכיר אותה. עכשיו לא משנה מה היא מדברת איתך, לא משנה מה היא אומרת, אתה לא שם. אבל אם אתה אומר אולי, אז אולי כן, אולי לא. אתה מבין? אתה סוגר לעצמך את האופציה לראות את הפתח. כשאתה אומר, אני לא יכול, ובעצם, כאילו, לקחת שרשרות, חיברת על הרגליים, אמרת, אני לא יכול לברוח מה זה הבין. מי מפחד? המחשבה, נכון? עכשיו, בא מולך זאב, אתה רוצה לברוח. עכשיו, בא מולך פחד, אתה רוצה לברוח. מי בורח? המחשבה בורחת. נכון? כשבא לך פחד, מי מפחד? המחשבה.
עכשיו, כדי לברוח במחשבה, אתה צריך לחשוב שאולי יש פתרון. אבל אם אתה אומר, אין פתרון, לא יכול. מה בעצם עשית? לקחת את המחשבה, לקחת כמו אקדח כזה, וצ'אק, צ'אבי פה, אין אפשרות לצאת. אז כאילו אתה דופק את עצמך. אבל אם אתה בורח, כל תשובה שאתה מוצא, כל פתרון שאתה מוצא לברוח, אתה מחזק את הפחד. גם נכון. ובסופו של דבר... לא, אבל לפחות, אבל אל תגיד, אין פתרון. דווקא להגיע למצב שאתה... אבל בריחת את הפתרון, לא? תקשיבו, תקשיבו. לא אכפת לי מה הפתרון. תקשיבו, זה עובד ככה. בהפסקות זה עובד ככה. תקשיבו. רצון, רצון. שני תהליכים בו זמנית, שמקביל ציר זמן, ציר מקום. תראי, לא אכפת לי, יש פתרון, אין פתרון. אתה מחויב להגיד את האמת, זהו, לא אכפת לי, יש פתרון. האמת היא שאתה לא בטוח שיש שאין פתרון, זה האמת, זה נכון. רגע, זה נכון? צמד לזה. לא יודע, יש, יכול להיות שזה ידפוק אותך, לא יודע מה. אני אומר לך דבר אחד, יש אמת, אל תלחם בה, אל תתכחש למה שאתה מבין. אתה מבין שאתה לא יודע, תגיד לא יודע, אל תגיד אין. מי שמך להגיד שאין פתרון? מי שמך? עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. לא, אבל איזה זה החיפוש שלו, מה שהוא חושב שיש פתרון? אני לא אכפת לי, יש, אין, לא מה להגיד. אז אמרנו אין פתרון? יכול להיות שאין פתרון. אתה מדבר אותו שנייה. חברים, לא, לא, אמרת, לא יכול. לא נכון מה שאמרתי? שנייה, שנייה. אני מדבר על העקרון. יכול להיות שאין פתרון. יכול להיות שיש פתרון. יכול להיות שיש, ואתה לא יודע, יכול להיות שאני לא יודע, ויש מה שאתה רוצה. זה לא משנה. אבל אתה תצמד לאמת שלך. האמת שלך זה שאתה לא בטוח שאין פתרון. זה הכל. יכול להיות שאין. אבל אתה לא בטוח שאין. יכול להיות שאין, אבל אני לא בטוח שאין. בדיוק, אתה אל תגיד משהו שאתה לא בטוח בו. גם אם אין. אתה אל תגיד משהו שאתה לא בטוח בו. עכשיו, איפה ראיתי את זה לאחרונה? שאם אתה... מאמין במשהו שהוא, אם אתה אומר על משהו שהוא נכון, נזכרתי, עורכי דין פליליים, הרבה פעמים יש להם על הקטע של איסורי מצפון, אומרים לו, מה, אתה לא, אין לך איסורי מצפון, שאתה מגן על פושע? אז הוא אומר, אומרים לו, מה, אתה יודע מה הוא עושה, אתה לא יודע מה הוא עושה, אז הוא אומר, אמרו דבר נכון, אמרו, לא אכפת לי מה הוא עושה ומה הוא עושה, זה לא עניין שלי. אני רק דבר אחד רוצה, שאם, שהמשפט יצא לפי ההוכחות. זאת אומרת, לא משנה לי אם הוא פושע או לא. השאלה אם יש לך הוכחות שהוא פושע. גם אם אני יודע שהוא רצח, לך יש הוכחות שהוא רצח? לא, אז לפי החוק הוא זכאי. לא משנה לי מה הוא עשה. משנה מה אתה יכול להוכיח שהוא עשה. עכשיו, למה? מה יגן בזה? אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אתה יודע שהוא רצח. איך אתה בלב שקט? נלחם לזכות אותו אם אתה יודע שהוא רצח, רק על סמך זה שאין ראיות שהוא רצח. הוא אמר משהו פשוט, אמר, כי אם אני אתן שירשיעו מישהו כשאין הוכחות בגלל שהוא רצח, אבל אין הוכחות שהוא רצח, אבל אנחנו יודעים שהוא רצח, מה שזה יגרום שמחר ירשיעו מישהו אחר שלא רצח, למרות שאין הוכחות, למרות שאין הוכחות שהוא רצח. עכשיו אפשר את השכל הזה גם לעשות הפוך. למרות ש... הוא אומר, אם אנחנו נגיד, רגע, מה נראה לי שהוא רצח או לא רצח? מה זאת אומרת, נראה לי שהוא רצח, אתה בוא נרשיע אותו גם שאין הוכחות. סבבה, אבל אז מה שיקרה, שבסוף אתה תרשיע גם מישהו שלא רצח, תגיד, כי אתה מתחיל לזלזל בהוכחות. לא מעניין מה הוא עשה. יש שם עורכים פליליים ש... סיפור אחר. לא, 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 אני לא, יש מלא היבטים. אני רק נתתי קו חשיבה. לא, סתם, אני רק מגיב כאילו ש... יש גם כאלה הפוכים, יש גם הפוכים. הם יודעים שהלקוח שלהם רצח. הם מודעים לזה שהוא רצח. אבל אין הוכחות. לא, הלקוח שלהם עצמו אומר להם אני רצחתי. בסדר. אוקיי? אבל זה דיברתי. אני באתי להסביר משהו אחר. אני אומר, יש היגיון שאומר שגם אם זה האמת, אם אתה לא יכול להוכיח שזה האמת, אז אל תגיד שאתה בטוח שזה האמת. זה מה שבא לי להגיד. גם אם אין פתרון, אם אתה לא בטוח שאין, אל תגיד אין. זה שלב א'. כי בלי זה אי אפשר להתקדם. כי אם אתה תגיד אין פתרון בלי הבטוח שאין, אז אל תתקדם. זה, הבנו את הסיפור. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מההתחלה תתחיל. אמרנו, יש חרדה, תתחיל מההתחלה. יש חרדה, אבל אתה פשוט לא יודע מה לעשות. כאילו, מה אני עושה באותו רגע? לא, אוקיי, מה אתה עושה? תראה, מה שאתה עושה באותו רגע, זה לא עובד.
איך אני יודע שזה לא עובד? כי אתה שבאת לפה. כי אם זה היה עובד. לא, אני אומר. אני כבר מראש מגלה לכולם, אני רואה עתידות. אני יודע שמה שזה... תשמע, אני אגיד לך משהו, אני נמצאתי הרבה דברים. זה לא רגעתי לכאילו, באתי ובאתי בשר לפה. נמצאתי הרבה דברים. נכון, בסוף מגיעים לפה. אז אם זה א' לא עזר, ב' לא עזר, ג' ד' ד' ו'. בוא נעשה שיטה הפוכה מהכל. נכון. מה השיטה אומרת שלי, תסתכל על הדברים כפי מה שהם. אם אתה מתחיל להוסיף או לגרוע, אתה מסתבך. אם לדוגמה, הולכים לזרוק אותך מהבית, אתה תגיד, לא, לא, לא יזרקו אותי מהבית, כדי להרגיע את עצמך, אתה תדפק עוד יותר. אל תנסה ליפות את המציאות ואל תחייר אותה. לא לטוב ולא לרע. לחיות איתה בשלום, לא, מבחינתי תריב איתה, אבל לא יותר מה שצריך. כאילו, אל תנסה לעשות אותה יפה, ואל תנסה לחייר אותה. תסתכל למוות בעיניים, אבל תדע שהוא עוד שלושה חודשים. כאילו, דוגמה, נגיד שאומרים לך, אתה צריך למות עוד שלושה חודשים. מה שקורה, שאתה מתחיל להרגיש שאתה הולך למות מחר. ואז אתה מתכחש, אתה אומר, לא, מה פתאום, לא למות בעוד שלושה חודשים, אולי יקרה לי נס. יכול להיות שיקרה לך נס, מה שאני מנסה להגיד, קח את הדבר שאתה מפחד ממנו, תכף נפתח את זה. קח את הדבר המפחד שאתה מפחד ממנו, תסתכל עליו, ואל תנסה לברוח ממנו, לא לטובה, ולא, אל, כאילו, אל תפחד ממנו מעבר למה שהוא, ולא פחות ממה שהוא. כפי משהו. הוא ייתן דוגמה, תן דוגמה לפחד. תן דוגמה לפחד. אני קם בבוקר, שאני קם בבוקר, אני קם, אחרי 10 דקות אני מרגיש תחושה רעה, לא טובה. שאתה מגדיר אותה כחרדה? זה במקרה חרדה. סבלתי לפני זה יותר מכם. זה היה הרבה יותר חרדה, אבל בגלל שאני מפחד כדורים, אז אולי פחות, אבל גם זה לא עוזר, כדעתי, זה הכל פה. בוא אני אתן דוגמה, אני רוצה דוגמה, נגיד שבן אדם חושב שרודפים אחריו. אז אני רוצה להגיד לך משהו. כן. אתה יודע, אז אני עוד פעם אומר בעצם, אז אתה נכנס לזה, וזה כאילו מעצים את הבעיה, אני לא כאילו אומר טוב, אז אני כאילו בשלום עם זה או לא משנה מה. אני לא אמרתי לך בשלום עם זה. לא יודע, אני לא יודע כאילו מה יהיה. בוא ניקח עכשיו את הבעיה שלך ונפרק אותה, בסדר? מה הבעיה? בוא נדבר. אתה קם בבוקר, תחושה של מה? תחושה לא טובה, פנימית. אוקיי, מה אני חושב יש לך? מועקה, בוא נקרא לזה מועקה. עכשיו עד היום הכרת שני פתרונות. אני אגיד, עד היום אתה הכרת שני פתרונות. פתרון אחד אומר, תתעלם, תשחק את המשחק כאילו תמצא מה אתה אוהב ומשהו כזה. זה לא עוזר. אני לא אומר, זה עוזר. הפתרון השני אומר, כן, תתחפש. זה כמו שהיה מישהו שניסה לעשות דיאטה ונכנס לדיכאון. מה זה בול, אתה צריך כדורים? אמרו, לא, תביא לו פיצה. מה, לא ראית את זה? זה היה אתמול, ברמזור. זה היה אתמול. אני רוצה שבת. אני הייתי לא בכלל. בכל מקרה, תקשיב. את הפתרון שלי? רגע, שנייה, הפתרון השני אומר שזה כמעט אותו פתרון.